ברוכים הבאים למלון נפקא, הממוקם בלב נפתלון, במרחק של 350 קילומטר מהבירה. מוקף בפארקים ירוקים ציורים. המלון שלנו ידוע בשיטת טיפול מתקדמות באיכות שירות גבוה ובציוד רפואי חדיש. אצלנו תוכלו לקבל טיפול במגוון מחלות כולל רזמוטיזם, דלקת מפרקים, אוסטריאטריס, במחלות מערכת השרירים והשלד, מחלות עור, פסוריאזיס, אקזמה, מחלות מערכת העצבים, מחלות של מערכת התנועה, בעיות גינקולוגיות ואורוליות. המלון שלנו מצויד בטכנולוגיות רפואיות מתקדמות כולל מכשירים לפיזיותרפיה, מכשירים לפוטורוזיס, טיפול באולטרסאונד, חדרים מיוחדים לטיפול בנפתלון, חדרים אלקטרופידיה בתדרים גבוהים ובינוניים. גלו את הכוח המרפא של נפתלון ואת הטכנולוגיות הרפואיות המתקדמות יחד איתנו. העניקו לבריאותכם אנרגיה חדשה.